ההיבט של אני שלחתי אותו, זה ההיבט של אלוהים בעיקרון. כי כל הרעיון, כי כל השיקולים לא לשחרר אותו, כל השיקולים, אפשר לומר שכל השיקולים לא לשחרר את גלעד שליט, הם נובעים משיקולים של הפרדת רשויות. שזה אומר, הוא פה, אנחנו שם, הוא לא חלק מאיתנו. אם היו חוטפים לדוגמה את ראש הממשלה, היו משחררים. לא קשור, זה לא נכון. אם היו חוטפים את ראש הממשלה ואת הרמטכ"ל, היו משחררים כמעט כל האסירים. למה? כי ראש הממשלה, הוא אחד עם המדינה, הוא באחדות עם המדינה, הוא ישות אחת עם המדינה. גלעד שליט הוא כבר לא חלק מהמדינה. זה השיקול, השיקול אומר הוא לא, הוא רחוק מאיתנו, הוא פחות חשוב מאשר. יש מדינת ישראל דחוק, הוא פחות חיוני לקיום המערכת. שנייה, בסדר, אבל למה? למה? כי הוא פחות חיוני לקיום המערכת, העולם יכול להסתדר בלעדיו, המדינה יכולה להסתדר בלעדיו. אבל זה לא דווקא כי ראש הממשלה. אם היו אומרים שאם לא מפוצצים את הכור ויש פצצה מתקתקת, או משחררים את האלף, זה כל הסיפור. רק השאלה כמה זה חיוני לקיומך. עכשיו. מה המהות של הקונטרה, של המחשבה שאומרת, יש מחשבה שאומרת, אני שלחתי אותו, דהיינו, יש בעצם, מה המשמעות המילה אני שלחתי אותו? הוא מחובר אליי. לא רק הוא מחובר אליי, אני מכיל אותו. אני המסובב של התהליך. אז אני שלחתי אותו, אני המסובב של התהליך, המסובב הראשון, האלוהים. אני שלחתי אותו, אני צמצמתי אותו, אני בראתי אותו, אני חייתי אותו, אני מהווה אותו, אני גורם לו להיות בשבי, אני עכשיו צריך לקחת אחריות. למה? כי הוא אחד איתי, כי הוא באחדות איתי. וכשאתה אומר שהוא יהיה שם, שישאר שם, בניגוד לדוגמה לאם ראש הממשלה היה שם, או היו חוטפים את כל חברי הכנסת, למרות שאז אם העם היה מצביע, היה נורא. עכשיו, כן. היה בטוח שם שם ראו. שנייה. הרעיון הוא, כשאת בראש שלך מלבישה, שאת המדינה, והוא גלעד שליט, ואת לא משחררת אותו, את חובה בעצם התנקרות לכך שאת המפעילה. את בעצם חובה שאת לא אלוהים, כי אלוהים כביכול הוא המפעיל, הוא האחראי. והמילת המפתח, אחד ממילות המפתח פה היא לקיחת אחריות. קח אחריות, בקטע של קח אחריות, אתה אחראי על זה. לא משנה זה, אתה אחראי לזה, תפל בזה, קח אחריות, אל תתנער מאחריות. יש גם שיקולים אחרים, אוקיי? אבל אחת ממילות המפתח פה היא קח אחריות. מי אמור לקחת אחריות? על זה שגלעד שליט שם. המדינה מהיבט מסוים מתנערת מאחריות. שאת באה עם המחיר, זה הכל. לא מתנערת. א' כל מהיבט מסוים היא מתנערת מאחריות. כי אומרת, אני לא מספיק חשוב לי הדבר הזה. ב' כל, גם ברמה הפרקטית, אם המדינה הייתה רוצה, הייתה מוצא דרך לשחרר אותו. תפסיק לתת אוכל לאסירים, ותראה ששחררו אותו יותר מהר, לדוגמה, לא, לא, יש מספיק, אם רוצים, עושים. אתה לא יודע לחזור, אם רוצים, היו חוטפים את זה. היו חוטפים את מי שרוצים, אומרים לו, אתה רוצה להחזיר, תחזיר אותו, סדר לנו את הסיפור. מכניסים את כל הצבא. לא לצבא, אתה יכול לחטוף מישהו, יכול לחטוף מישהו, להגיד, הנה, יש פה שלושה, רוצה אותו, אתה יודע. אני לא משמר לעיקרון, אבל זה לא, עזוב, אנחנו לא רוצים להסתבך. אתה לא רוצה להסתבך בשבילו. סוג של התנערות מאחריות, היבט של... עכשיו. מה המהות של מה שאני מסביר כל הזמן? שכנם צריך לקחת אחריות, כי אי לקיחת אחריות פירושו התנערות מכך שאתה אלוהים. מי אומר אני לא אחראי? המחשבה אני לא אחראי היא משקפת את המחשבה אני לא אלוהים. אני לא אחראי, פירושו לא, אני הסיבה שזה קרה, אני לא אלוהים. המחשבה אני אחראי משקפת את אני אלוהים, אני הסיבה לכך שזה קרה, אני המקיף של זה, אני השומר של זה, אני המקיף, אני אחראי לכל מה שקורה, אני יש לי את הכוח לפתור. הבנת? תסבירי. וכל מה שמשתקף אצלך בתוכך יוצא בדיון אם צריך לשחרר אותו או לא.
השיקול אם לשחרר אותו או לא, זה בעצם המערכת שיקולים שלך, אם לנסות ללמוד יותר או פחות, אם להתקדם יותר או פחות. גם הבעיה וגם הנגד. כל השיקולים, כי את אומרת, מה השיקול אומר לא לשחרר אותו? כי יש הרבה עלויות, את אומרת, מה, אני לא רוצה לשחרר את עצמי, בן אדם עצמו מרגיש שהוא בכלא. והוא אומר, מה, עכשיו לשחרר את עצמי זה הרבה עלות, מה, עכשיו צריך ללחם בטרוריסטים, צריך זה, צריך זה. אז מה, נשאיר אותו בכלא. נכון או לא נכון? אתם שמעתם? כן. תרגזו. הבן אדם עצמו, הבן אדם עצמו חווה שהוא עצמו בכלא. ולמה הוא לא רוצה ששחררו את גלעד שליט? כל אדם חושב שהוא בכלא? כן, כן, כל אדם, כל אדם. ולמה אחד השיקולים אומר לא לשחרר את גלעד שליט? כי אתם מבקש לזה הרבה עלויות. מה, עכשיו נעשה מלחמה? אבל זה בדיוק השיקול שבגללו אתה עדיין בכלא. רגע, אז מה? שהאושר שלך בכלא, כדי לומר, עכשיו נעשה מלחמה, אני לא מתנהל מאחריות, כן, לא מתנהל מאחריות. מה אתה אומר? עדיין אתה בכלא, לדוגמה. יש שיקולים בעד ונגד. מה אתה אומר בעצם, שצריך לשחרר אותו בכל מחיר? אני אומר שיש לך בעיה חמורה, וכל מה שאתה עשה אתה בבעיה. אבל אני בא למקרה של גלעד. אני רק אומר שתתבונן שהבעד ונגד של גלעד שליט הוא בעצם... מה זה בעד ונגד גלעד שליט? משאבים, עלות תועלת, אוקיי? אותו דבר אתה מול עצמך. אותו דבר אתה מול עצמך. לכל בן אדם יש בעיה רגשית, הוא עצמו חווה שהוא בכלא, ולמה הוא לא מטפל בזה? הוא מנהל לי את המשאבים, אני לא רוצה להסתכסך עכשיו עם המחשבות הרעות שלי, לך תדע אם אני אתחיל ללחם במה מה עשו לי, אם אני אכנס עם כל הצבא, עם כל הכוח שלי, איך לדע מה פתאום יהיה שהם מתענים, פוצצו אותי וכאלה. זה הסיפור. אבל הוא יישאר שם שאנחנו בתוכנו, לא נעשה שינוי. אז אתה טוען לדעתי. ואם תעשי שלום בתוכך, יסתדר לך גם מה שקורה שם. אני אראה את החזרה שלו, אם אני עושה את זה. אם את תצליחי לעשות שלום בתוכך, שמבחינתך הכל מושלם, אז גם שהוא שם זה מושלם. מה זה היה בזה? זאת אומרת שזה מראה של המציאות פנימית שלנו, זה מראה שקורה בחוץ. אז זה בכלל לא... יש שיהיה רוצה לשמור. מה? רוצה לשמור. עכשיו, רגע, תתרכזו. אבל יש כל כך הרבה פנימיות של אנשים, אז... תתרכז. עכשיו, בן אדם... עכשיו, בן אדם שיושב בבית ושומע בטלוויזיה את הוויכוח כן או לא, כן או לא, על מה בעצם הוא שומע? על מי מדברים? עליו. כי כל פעם שיש לו שיקול שאומרים למה כן לשחרר, זה בעצם שיקול שאומר לו למה הוא כן צריך להבין את עצמו. למה הוא כן צריך לשחרר את גלעד שליט שבתוכו. אולי... בתוך האדם עצמו. בתוך האדם עצמו. גלעד שליט או עם המדינה? אם אתה מזדהה עם גלעד שליט. אתה בעיקרון מזדהה עם כולם. תקשיב. אתה... אני אגיד לכם עד הסוף. מה? אתה אסיר. אם הייתי אסיר גלעד שליט. אם היית גלעד שליט, אם הייתי יום בגלעד, הייתי חייב כל הסימנים. רגע, שנייה עכשיו, בואו תתבוננו משהו מעניין. רגע, תתבוננו משהו מעניין. מה הוא אמר? שנייה. אם הוא היה אסיר, הוא היה עושה הכל... עם מי אתה מזדהה? זה לא נכון, אבל תקשיב משהו. אבל גם האסיר, לפעמים האסיר מזדהה עם המדינה והוא מעדיף להישאר בכלא. יש גם כאלה שאמר, תעדיף שתהרגו אותי, ולא שלא תשחררו, מחבלים תמורתי. גם השיקול הזה קיים. מה זה אומר? תסתכלו משהו יפה. יש אסיר שמצליח להסתכל על עצמו מנקודת המבט של המדינה. זאת אומרת, הבן אדם אומר, אני מעדיף לסבול, כי אני מסתכל על עצמי מנקודת המבט של אלוהים שרוצה שאני אסבול, כי אתה לא מספיק אגואיסט. אם אתה אומר, רק אני אלוהים, אני רוצה שלי יהיה טוב, מה אכפת לי שהאני הגדול שלי רוצה שיהיה לי רע, כי הוא טוב לו, הוא רוצה שלי יהיה רע. אני רוצה שלי יהיה טוב. אז יהיה טוב לו. אז יהיה לך טוב. כן. אז הוא לא צריך לחשוב טוב על המדינה. לא, אנחנו מדברים מצד גלעד שליט. אז זה טוב. מצד האסיר, גם פה שימו לב שיש שתי אפשרויות. האסיר עצמו יכול להגיד, אני חושב רק על עצמי מבחינתי, תחריבו את המדינה, תשחררו אותי. בואי נתו שלהם, אני רק פדל. אם הוא עובד את זה בכלב, הוא סובל. הוא לא סובל. נכון, אז הוא סובל. ויכול להיות שהאסיר יגיד, לא. אני משלם את המחיר. אני משלם את המחיר לתמות הכלל, נכון. ואני הקדוש המעונה. ואז כאילו נכון. ואת מה יש לו בזה גישה? שבויה? לא, אין בזה שבוי או תורה. אנחנו נותנים לך שני היבטים. עכשיו, אבל. השיקוף הוא אצל האדם עצמו. בתוך האדם עצמו יש כוח אחד שאומר, אני דואג רק לעצמי, לא רוצה לסבול. מה אכפת לי שהמציאות רוצה שאני אסבול? אני לא רוצה לסבול. ויש כוח שאומר, לא, אבל המציאות רוצה שאני אסבול. מה, אני לכם בה? אלוהים החליט שאני להבין, מה אני אנסה להבין? השכל שלי לא מצליח להבין, מה אני אנסה להבין? איך? מה, אני אלחם המציאות? המציאות רוצה שאני להבין, אז אני להבין. זה רק ששניהם... יש פה עוד משהו. אני רק הראיתי לכם. זה רק שניהם. פימס משתקפת...
נכון? כל היבט שיש, יש לו שיקוף אצל הבן אדם. נראה לי שני היבטים לא מאוזנים כל כך, שניהם. לא שהם לא מאוזנים, נכון, שניהם הפוכים. שניהם קיצוניים? נכון, לא קצת, הפוכים לגמרי. אבל אם אני רואה את כל היבטים בתוכי, ואני עכשיו מבין לילד שלי, ואני אומרת, בכל מחיר שישחררו אותי, ישר עולה לי פחד, לא של המדינה, של אני גילת שליט, אוקיי? שעכשיו ישלמו מחיר מאוד כבד על השחרור שלי, וזה לא יעזור כלום. אז עוד פעם, אני אתחיל את כל המערכת מההתחלה. אז מה? מה הבעיה בזה? זה כאילו... אני אשאל אתכם שאלה מעניינת. גילת שליט עצמו, נניח שהוא חושב רק על עצמו, רוצה להשתחרר בכל מחיר? כן. נניח שכן. אבל נניח שאומרים לו, אנחנו מוכנים לשחרר אותך, תמורת זה שאבא שלך ואמא שלך יזרקו לכלא. בכל מחיר או לא בכל מחיר? אז כנראה הוא יסכים. אני שואל, אני לא יודע. הוא אמר בכל מחיר. אמרת בכל מחיר. אז מה, אז בוא נזרוק את הורים שלך לכלא, הם מוכנים להתחלף איתו. לא מוכן, למה לא? לא יודע, יש שיקולים. יש שיקול, למה? כי הוא רואה אותם כאת עצמו. זאת אומרת שאם היית חווה שאתה זה אלוהים, אז היית מוכן לקבל את זה שאתה בכלא כמורת אלוהים. לדוגמה, אתה אומר, אם אלוהים רוצה שאני אהיה בכלא, כאילו בשביל אלוהים אני מוכן להיות בכלא, כי אני חווה איתו הזדהות רגשית. לדוגמה. אז לא משנה לך אם זה הוא או אתה? שמתם לב לזה? שנייה. זה נורא מבלבל מה שאתה אומר, כי אז אם הכל אצלי בתוכנית... לפני מבלבל, קודם כל הבנת. כן, הבנתי. יש, בגילת שלי תגיד, אני אשים מישהו אחר בכלא, אבל לא את ההורים שלי, כי ההורים שלי זה כאילו שמו אותי. זאת אומרת שטובתו של מישהו שנראה לו שזה הוא, שווה לו לטובתו שלו. בואי, בראש ממשלה שם. נו, ואז. ואז זה אומר אצל האדם עצמו, שיש בן אדם שסובל, וחווה שהמציאות זה מישהו זר, הוא אומר, מה אכפת לי מה המציאות רוצה? אני לא רוצה לסבול. אני אומר, לא, אבל המציאות זה אני. אם המציאות רוצה שאני אסבול, גם אני רוצה לסבול. זה אני רוצה לסבול. אוקיי, מה רוב האנשים? רוב האנשים הם מבולבלים. יש בך את כל הצדדים. אוקיי, יש לי שאלה. רגע, שנייה. אוקיי, בנושא הזה? כן, פשוט. אמרת לפני זה שאנחנו פה, יש לנו יקומים מקבילים, נכון? זה לא עכשיו. לא, זה קשור לזה, אבל... אני אגלה לך סוד, פה הכל קשור, זה אנחנו יודעים, אבל לא בזה עכשיו עוסקים. הלאה, נמשיכי בנושא. אם, בנקודה שאני רואה את כל ההיבטים בדוגמה אצלי, ואני גם גילת שליט ורואה את זה, ואני גם מדינת ישראל ורואה את זה. וגם כל בעלי אינטרסים, וגם ההורים שלו. וגם ההורים שלו, והמרוחקים שלו, וגם הפלסטינאים. גם החמאס. גם החמאס. כי אתה החמאס של עצמך בתכלס. לא, כאילו... הכל אמיתי עכשיו אני אומר. לא, כי אתה החמאס של עצמך, אתה מכניס את עצמך. כי אתה מכניס את עצמך לכלא. גלעד שליט זה האושר הפנימי שבתוכך, והאושר הפנימי שבתוכך שלך, האושר הפנימי שלך נמצא בכלא של עצמך. הרצונות שלך הם החמאס שדופק לעצמך, אתה האושר של עצמך. אתה אחראי לכך שאתה אומלל בתכלס, מי אחראי? באופן יחסי, אוקיי? לכמה, אם אתה חושב שרע לך על משהו, מי נותן מכות לעצמך? אתה, הרצונות שלך. תכלס, אתה החמאס, ערב בוקר בצהריים, מכות חשמל. נכון? אני רוצה את זה, אני רוצה את זה. זה כאילו עוד מכה לאושר, עוד מכה לאושר, עוד...